שלום רב לכולם. חשבתי שאני אדבר קצת על התמונה הזאת שעכשיו יצאה, התמונה מהסרט קפטן מרוול. אתם יכולים למצוא את התמונה בגוגל אם תחפשו כמו שצריך. עכשיו, מה זה קפטן מרוול? אוקיי, דבר ראשון, בקומיקס יש שני קפטן מרוול. יש אחד של DC ואחד של מרוול. קפטן מרוול של DC שינה את השם שלו לשזם, אז לא צריך לדאוג לזה. עכשיו, מה זה קפטן מרוול של מרוול? ב-67, אם אני לא טועה, מרוול, זה היה בדיוק בתקופה שמרוול החליטו להוציא מלא מלא קומיקסים קוזמיים של דמויות מהחלל, כי זה היה פופולרי מאוד בתקופה, לפחות בקומיקס. הם הוציאו הרבה דברים כמו שומרי הגלקסיה המקוריים, הראשונים. הם הוציאו את גלקטוס למשל, זה דמות שהתחילה בשנות ה-60, מלחמה בין הקרי ובין הסקרול, שנסביר על זה עוד בהמשך. בין היתר היה גם את קפטן מרוול. עכשיו, מה זה קפטן מרוול? כמו שציינתי, יש גזע שנקרא הקרי, שאולי ראיתם אותם בכמה מהסרטים של מרוול, בשומרי הגלקסיה הראשון, רואים אותם הרבה. הם אימפריה של כובשים, שנשלטים על ידי אינטליגנציה עליונה, והם שלחו סוג של שליח לכדור הארץ, לבדוק אם אפשר לכבוש אותו עם האנשים שמה הולכים להתנגד אליהם יותר מדי, כי כדור הארץ נמצא בנקודה מאוד מאוד אסטרטגית, גם לקרי וגם לסקרול. אז הם שלחו את השליח שלהם לשם, הם שינו לו קצת את הצורה שיראה כמו בן אדם, קוראים לו מרוול, זה השם שלו, מרוול. להפתעתם של כולם, הוא די התאהב בכדור הארץ, הוא החליט להפוך את כדור הארץ לבית החדש שלו, והוא נהיה סוג של המגן של קפטן, של כדור הארץ. הוא החליט להגן על כדור הארץ במקום לנסות לכבוש אותו. הוא לקח את השם קפטן מרוול, כי זה השם שלו, מרוול. אחרי 10 שנים בערך, הוא היה מעורב בתאונה עם מישהי שהיא מהבסיס שהוא עבד עליה, על כדור הארץ, בחורה בשם קרול דנברס, וכתוצאה מהתאונה חלק מהכוחות שלו פשוט עברו אליה. אז היא נהייתה סוג של קפטן מרוול, היא קראה לעצמה מיס מרוול באותה תקופה, ובשנים האחרונות היא החליטה לשנות את השם שלה לקפטן מרוול. כמובן שהיו עד הרבה דמויות עם השם קפטן מרוול או מיס מרוול בקומיקס, אבל כשאומרים קפטן מרוול בהקשר של מרוול, מתכוונים בעיקר לקרול דנברס, שעליה הולך להיות הסרט שייצא ב-2019, זה הולך להיות הסרט המספר 21 של מרוול, אז קחו את זה בחשבון. זה הסרט הראשון של מרוול שהולך להיות עם דמות נשית בתור התפקיד ראשי, שזה כבר טוב. ברי לארסן הולכת לשחק את קרול דנברס, מיס מרוול, קפטן מרוול. ג'וד לואה הולך לשחק את קפטן מרוול המקורי, שהוא ככל הנראה הולך להיות המורה שלה וללמד אותה איך להשתמש בכוחות שלה. סמיואל ג'קסון הולך לחזור בתור ניק פיורי, והולך להיות עם שתי העיניים שלו לשם שינוי. הסרט הזה הולך להיות ממוקם בשנות ה-90, הסיפור עצמו יהיה בשנות ה-90, וזה הולך להכניס את הקונספט של המלחמה בין הקרי לסקרול. זה הולך לקחת להיות סוג של סיפור מרכזי בסיפור. רציתי עכשיו לדבר קצת על החליפה שהיא לובשת בתמונה שיצאה לאינטרנט.
אני לא הולך לשים את התמונה הזאת בסרטון הזה, לצערי. אני, כמו שציינתי, אני די חדש בנושא הזה. אני לא רוצה להיכנס לקטע של זכויות יוצרים. אני לא רוצה שיקר משהו לערוץ הצעיר שלי. אבל פשוט תחפשו קפטן מרוול בגוגל. סביר להניח שתקבלו את התמונה הזאת. בתמונה רואים אותה עומדת ליד רכב יחסית ישן, לבושה בחליפה מסוים. חליפה מאוד מאוד דומה לחליפה שהיא לובשת בקומיקס. היא מאוד מאוד דומה גם לחליפה שלובש קריס אבנס, השחקן שמשחק את קפטן אמריקה, שזה נשמע לי מאוד הגיוני, נראה לי מאוד הגיוני, כי הם הרי אמורים להתקיים באותו סוג של יקום, אז זה הגיוני שהתחפושות שלהם יהיו מאוד דומות. עכשיו, הבדל עיקרי בין התחפושת הזאת לתחפושת בקומיקס זה שהתחפושת הזאת היא בצבע ירוק בעיקר, והתחפושת מהקומיקס היא בצבע כחול, אדום וזהב. יש כמה סיבות שאני יכול להביא לזה, אבל הסיבה העיקרית שאני רואה למה לעשות אותה בצבע ירוק זה שזה ככל הנראה לא הולך להיות החליפה שאנחנו הולכים לראות בסרט. החליפה שאנחנו הולכים לראות בסרט הולכת להיות עם הרבה אפקטים ממוחשבים, ויכול להיות שיותר קל לצלם על חליפה ירוקה בגלל טכנולוגיית המסך הירוק, מי שמכיר קצת את איך זה עובד. עכשיו, בדרך כלל, כל דבר שירוק, אי אפשר לצלם אותו על מסך ירוק, אז מלבישים את האנשים בחליפות מיוחדות לזה. יכול להיות שזה גם מה שהולכים לעשות עם החליפה, כשהולכים לעשות את כל החליפה בצבע ירוק, כדי שיוכלו להדביק עליה אחרי זה אפקטים מיוחדים ולשנות את הצבע שלה. יכול להיות שהצבע שלה ישתנה תוך כדי סצנות, אי אפשר לדעת. כמו שאמרתי, זה תמונה של דלפה, זה לא תמונה שהסטודיו רצה שאנשים יראו, זה לא חלק מטריילר או משהו, זה הכל, מישהו הלך לאתר צילומים ופשוט צילם תמונה, במקרה. הסיבה השנייה שאני יכול להביא למה החליפה עצמה ירוקה, היא כדי להזדהות קצת עם החליפה המקורית של קפטן מרוול, כי הקרי בדרך כלל הצבא שלהם לובש חליפות ירוקות ולבנות, וזה חשבתי בהתחלה שזה הכיוון שלהם, שאולי הם רוצים שהחליפה של קפטן מרוול, מיס מרוול, תהיה דומה יחסית לחליפה של מרוול, שזה גם אופציה מאוד מאוד הגיונית שאני רואה. סך הכל אני אוהב את התמונה, אני מאוד אוהב את העיצוב של החליפה, זה מאוד מאוד דומה לחליפה של הקומיקס, אני חושב שזה תמיד די חשוב שסרטים כאלה לפחות ישמרו על המראה של החליפה, כי זה הרי גיבורים הם הרי סוג של סימן, הם מסמלים משהו, סמל, לא סימן. אין לי הרבה מה להגיד על התמונה הזאת מעבר לזה, חוץ מזה שאני די אוהב את העיצוב של התמונה, אני מאוד, מאוד מקווה שהם ישנו את הצבע ויחזרו בחזרה לצבע האדום והכחול והזהב, כי זה שילוב מאוד יפה, זה הרי הצבעים של סופרמן, אני מאוד אוהב את סופרמן, אז וגם קפטן מרוול ידי סוג של הגרסה של מרוול לסופרמן, אז זה גם משהו. זה הדעה שלי לגבי התמונה הזאת, ואני רוצה לדעת מה לכם יש להגיד על זה. תודה רבה.